פרק י"ט תהילים. לנצח מזמור לדוד. השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. אין אומר ואין דברים, ולי נשמע קולם. וכל הארץ יצא קבם, ובקצה תבל מלאם. לשמש שם אוהל בהם, והוא כחתן יוצא מחופתו, יסיס כגיבור לרוץ אורח, מקסה השמיים מוצאו, ותקופתו על קצותם, ואין נסתר מחמתו, תורת אדוני תמימה משיבת נפש, עדות אדוני נאמנה מחכימת פתי, פקודי אדוני ישרים, מסמכי לב, מצוות אדוני ברא, מאירת עיניים, יראת אדוני תאורה, עומדת לעד, משפטי אדוני אמת, צדקו יחדיו, הנחמדים מזהב ומפז רב, ומתוקים מדבש ונופת צופים, גם עבדך נזהר בהם, בשמרם עקב רב, שגיאות מי יבין, מנסתרות נקני, גם מזדים חשוך עבדך, אל ימשלו בי, אז איתם, וניקיתי מפשע רב, היא לרצון אמרי פי, והגיון ליבי לפניך, אדוני, צורי וגואלי.